חבר'ה, שטח משוחרר, לא מוחזר, לא יפנו אותי מפה. טוב, יאללה, חברים, תשמעו, 2007, השנה האחרונה שלי באוצר, שימו לב לנתונים הבאים. ההוצאה הלאומית על ביטחון, 7% מהתוצר. אנחנו מפנים 7% מההכנסה הלאומית לטובת הוצאות הביטחון שלנו. ערב המלחמה, ההוצאה הלאומית על ביטחון 5%. הם קיצצו, תקשיבו טוב, שליש מההוצאה הלאומית על ביטחון. כתוצאה מהקיצוץ, היו צריכים לסגור 6 אוגדות. 6 אוגדות. חצי מטייסות המסוקים, מסוקי הקרב. כמות בלתי תתואר של טנקים. כמות בלתי תתואר של מפקדים, וכמובן חיילים ומערכות. ומחסני החירום. ואז אנחנו עומדים ב7 באוקטובר עם 400 חיילות בלי נשק מול 30,000 מחבלים. הצבא צועד על קיבתו. בשביל שיהיה לו קיבה, בשביל שיהיה לו משאבים, מישהו צריך לייצר כסף. מ-2007 ועד היום, לא רק שלא ייצרו כסף, אלא צמצמו פעם אחר פעם את העוגה. ב-2007 ההכנסה הלאומית לנפש בישראל במונחים ריאליים, שוויון כוח קנייה, 62% מההכנסה הלאומית לנפש בארצות הברית. כמה אנחנו ערב המלחמה? פחות מ-50. אם היינו נשארים ב-62%, אגב, כשאני נכנסתי לאוצר היינו 49. נכנסתי ב-49, הבאנו את המדינה עד 62, היום פחות מ-50. אם היינו נשארים ב-62, לא היינו צריכים להקטין את הוצאות הביטחון בתוצר מ-7 ל-5. מאוד פשוט. אבל הרבה יותר מזה. אם היינו נשארים ב-62, תקציב הממשלה ערב המלחמה לא היה 500 מיליארד שקל, הוא היה 600. אתה יודע מה היינו עושים בעוד 100 מיליארד? 20 מיליארד לביטחון, 20 מיליארד אולי לבריאות, לחינוך, לרווחה, לאיכות סביבה, לתשתיות, לשכר שלנו. הלאה, 2007, המחירים בישראל 5-10% יותר נמוכים מהמחירים במערב אירופה וארצות הברית. כמה הם היום? 35% יותר גבוהים. נתון השוואתי נוסף. ב-2007, מחירי הדירות סיימו לרדת 5 שנים רצופות. מהדקה שאני נכנסתי לאוצר התחילו מחירי הדיור לרדת. לפני עלו. באמצע שנות ה-90 היו מחירי הדירות 70 משכורות ממוצעות. דירה ממוצעת 70 פעמים השכר הממוצע במשק. עד שהגעתי לאוצר בתחילת 2003 זה כבר האמיר ל-96 משכורות. כל 5 שנים שלי, מהדקה שנכנסתי עד הדקה שעזבתי, רצוף. מחירי הדירות יורדים. אגב, אל תחששו מקריסה. הם ירדו בסך הכל ב1-2% לשנה. השכר עלה ב2-3% לשנה, ריאלית כמובן. וכתוצאה מכך, מ-96 משכורות, התחלנו לרדת ל-80. מיד כאשר אני עוזב, זה מתחיל חזרה לעלות. היום זה 165 משכורות. עוד נתון מעניין. בשנת 2007, זוג ישראלי ממוצע, כולל כולם, ערבים ויהודים, חרדים וחילונים, ספרדים ואשכנזים, מזרחים ולא יודע מה, ופריפריה ומרכז, כולם. זוג ישראלי ממוצע עובד בשנה 36 שעות פחות מזוג אמריקאי ממוצע. זה לא הרבה, זה כמעט אותו דבר. זאת אומרת, עבדנו טיפה פחות והרווחנו 62% מההכנסה בארצות הברית. הכנסה לנפש, תוצר לנפש. כמה אנחנו ערב המלחמה? +5%.
לפלוס 150 שעות. ממינוס 36 לפלוס 150. כאילו כל משק בית ממוצע תרם חודש עבודה נוסף. אם זה נכון, איך זה יכול להיות שירדנו בהכנסה מ-62 לפחות מ-50? אותי לימדו, אתה עובד יותר, אתה מרוויח יותר. לא עובד יותר, מרוויח פחות. זה לא הגיוני. אתם רואים איזה זוג צרפתים, בלגים, הולנדים, סקנדינבים, שאתה תעביד אותם עוד חודש בשנה, והשכר היחסי שלהם ירד. עכשיו שימו לב לעוד נקודה מעניינת. ה-180 שעות הנוספות האלה שעבדנו בממוצע למשק בית, זה כאילו הגדלנו את סך שעות העבודה שלנו ב7%. זה המשמעות. הגדלנו ב7% את סך שעות העבודה ביחס לארצות הברית. אז איך ירדנו מ-62 לפחות מ-50? זאת אומרת, ירדנו בהכנסה יחסית ב-20%, יותר מ-20%, בזמן שעלינו בעבודה יחסית ב7%. זה נראה לכם הגיוני. והדבר האחרון, כי אני לא רוצה להביא לכם את העצבים על הבוקר. לפני הצהריים גם, יש לכם ארוחה טובה, אמרתי, הבנתי. הדבר האחרון, חברים, כשאתה לוקח את כל מדינות העולם ובודק את היחס או את הקשר שבין ההכנסה לנפש, ריאלית, לבין ההון האנושי. עכשיו תבדקו את ההון האנושי איך שבא לכם. שיעור היזמות, שיעור הפטנטים, שיעור ההייטק, שיעור המדענים, ממוצע שנות השכלה, שיעור האקדמיים, שיעור בעלי תארים מתקדמים. לא אכפת לי. איזה מדד שבא לכם. כל מדד שבא לכם, שמודד הון אנושי, אתם תגלו שבכל המדדים יש קשר עולה. ככל שהשיעור גבוה יותר, שיעור ההון האנושי גבוה יותר, ההכנסה לנפש עולה. עכשיו אתה אומר, איפה ישראל? בכל מדד שתבחרו, אנחנו בצמרת הכי גבוהה. אם תעשו גם ממוצע של מדדים, אנחנו מקום ראשון בול. אוקיי. במקום הזה כמה אנשים מרוויחים? כפול ריאלית מאיתנו. שמעתם? כפול. מרוויחים $80,000 ריאלית, מתוקנן לכוח קנייה. אתם רוצים לדעת כמה אנחנו? אנחנו 191,000 שקל. זה ההכנסה לנפש ערב המלחמה. תחלקו ב-3.60, תקבלו 50. אותו דבר. אותו דבר. גם שנתיים לפני המלחמה. ההידרדרות הייתה עקבית. זה לא משנה באיזה נקודה אתה תחפש. אז, חברים, שנתיים לפני המלחמה, בסדר? גם שנתיים זה אותו דבר. גם 3 היא אותו דבר. עכשיו, אנחנו היינו 191,000 שקלים, תחלקו ב-3.60, אני עושה הנחות, לא 3.7. נפח קצת. תקבלו $53,000, תחלקו ב-1.35, זה פער המחירים בינינו לבין ארצות הברית, שווי הריאלי של ההכנסה לנפש שלנו, $40,000, מול 85 בארצות הברית. כשאמרתי 50% עוד, הגלתי למעלה. עכשיו, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שיש לנו הון אנושי, פלוס שיאנית העולם המערבי בעבודה? מילא היה לנו הון אנושי, אבל לא עובדים. בסדר, אז אין תוצר. או עובדים בלי הון אנושי, גם בסדר, אפשר להבין. גם שיאנים בהון האנושי וגם שיאנים בעבודה, אנחנו אמורים להיות עם $80,000 לנפש. לא 40. עכשיו יש 2 אפשרויות. אפשרות אחת, לא, אני מדבר על הממוצע. בממוצע אנחנו אמורים להיות $80,000 לנפש. או, הנה עוד תירוץ. זה תירוץ נפלא, תכף נגיע אליו. אתה מקדים את ההרצאה שלי ב-40 שניות. חברים, שימו לב. אז, 2 אפשרויות. אפשרות אחת, זה שחצי מההון האנושי, חצי משנות ההשכלה, חצי מהמדענים, חצי מהפטנטים, אנחנו עשינו בשביל הכיף. לא חלילה להתפרנס, רק בשביל הכיף. אפשרות שנייה, זה שההון האנושי שלנו מייצר $80,000, אבל לא לנו.
מישהו או משהו שם ביס בדרך. עכשיו, מה זה המשהו הזה? הון שלטון? ששם ביס בדרך. קודם כל, מה זה לא? זה לא הביטחון, כי לראיה, בשנים שלי באוצר, 7% מההכנסה שהלכנו לביטחון. וצמחנו כמו משוגעים והגענו לשיא של כל הזמנים, 62% מארצות הברית. עכשיו הם שלחו רק 5%. איך הם לא הגיעו ל-70% מארצות הברית? למה הם יידרדרו לפחות מ-50? כי זה לא הביטחון. הלאה, תירוץ שני, ערבים וחרדים. מה התירוץ אומר? הנה, בראבו. הנה התירוץ. מה הם אומרים? חבר'ה, למה שטויות? הוא מאתגר אותי. מקדים את השקף. מה התירוץ אומר? אומר ששיעור ההשתתפות בכוח העבודה שלהם נמוך, זאת אומרת הם עובדים פחות מאיתנו, כתוצאה מכך הם עניים, בגלל שהם עניים צריך לתת להם קצבאות, בגלל שצריך לתת להם קצבאות צריך להטיל מיסים גבוהים על האנשים שכן עובדים, ואז גם הם נהיים עניים. זה בגדול התירוץ. תירוץ משנה זה שהם גם לא לומדים לימודי ליבה. היינו, לא מפתחים מספיק את ההון האנושי שלהם. עכשיו תראו איזה קשקוש זה. הדבר הראשון, כפי שאמרתי לכם, בתחילת כהונתי באוצר היינו 49% מארצות הברית. בסוף כהונתי 62. למה לי הערבים והחרדים לא הפריעו? שאלה. 2. המדיניות הכלכלית שהונהגה בשנים האלה, והיא גם זו שמבחינה אותנו בין השנים של הצמיחה וירידת יוקר המחיה וירידת מחירי הדיור, לבין השנים של הצניחה ועליית מחירי הדיור ויוקר המחיה. המדיניות הכלכלית הזו, באותם 5 שנים, הכפילה את קצב ייצור מקומות העבודה. אם לפני כהונתי המשק היה מייצר בין 40 ל-50 אלף מקומות עבודה, המדיניות הכלכלית החדשה הביאה 80 עד 100 אלף מקומות עבודה. לא בניקיון, לא בשמירה, מקומות עבודה אמיתיים, שמייצרים ערך, מייצרים תוצר, ויש על מה לשלם להם. מי הלך לעבוד? מי הלך לעבוד? מי הלך לעבוד בשנים האלה? מי שהלך לעבוד זה ככה. קודם כל נשים חרדיות. הם סגרו את כל הפערים בין נשים לא חרדיות לנשים חרדיות. 2, גברים ערבים, ובמידה יותר קטנה גברים חרדים. אז בואו נתמקד עכשיו בחרדים. אומרים שהחרדים עומדים פחות, זה נכון, אבל זה הגברים, לא הנשים. נשים עובדות אותו דבר. כמה גברים חרדים חסר כדי ששיעור התעסוקה שלהם יהיה שווה ליתר האוכלוסייה? 60-70 אלף גברים חרדים. עכשיו נשמע המון, נכון? המון. אבל במשק הזה יש 4.5 מיליון עובדים. אתם באמת חושבים שאם יהיה 4.56 מיליון עובדים, אז זה ישנה משהו? עוד תוספת של 1.5% לכוח העבודה, כשבמצב הבסיסי אנחנו גם ככה עובדים יותר מדי? זורם מזה. בואו נניח שזה יגדיל אותנו בעוד 1.5% בתוצר. אז לא נהיה פחות מ-50%, נהיה 50.75. אוקיי, איפה עוד 49? איפה עוד 12 עד ה-62 שלי? זה לא שם, חבר'ה. החרדים מעצבנים את כולנו כי הם לא משרתים בצבא. זה מביא לכולנו את העצבים. אבל זה לא סיבה להטיל עליהם את מה שהם לא אשמים בו. אגב, גם לימודי הליבה זה קשקוש. הרגע הסברתי לכם שההון האנושי הממוצע, האגרגטיבי בישראל, הוא במקום הראשון בעולם וזה לא מביא אותנו לכלום. נראה לכם שאם הם ילמדו גם אנגלית זה יביא אותנו לאן שהוא? שלא לדבר על זה שאין פה 70 אלף מקומות עבודה פנויים, שגם אם הם ירצו לעבוד ימצאו. המשק לא צומח. ואני לא מדבר על המלחמה. לפני המלחמה, שנה לפני המלחמה, 3 לפני המלחמה. אז מה קרה לנו פה? מה שקרה לנו זה מה שכבר אמרתי, יוקר המחיה. איך הגענו למצב שבו במקום לשלם על המוצרים והשירותים שלנו, כולל דיור, 5-10% פחות מהמערב, אגב, שזה מה שצריך להיות, כי אנחנו מדינה יחסית ענייה. ככל שמדינה ענייה יותר, המחירים שלה אמורים להיות נמוכים יותר.
אז איך הגענו למצב שבמקום לשלם 10% פחות במערב, כמו שהיינו, אנחנו משלמים 35% יותר? זו השאלה. עכשיו, רק כדי לסבר לכם את האוזן, ההוצאות של כולנו, של כל משקי הבית, 900 מיליארד שקל בשנה. עכשיו, שוב פעם, אם המחירים הם 35% יותר גבוהים מהמערב, זאת אומרת שאנחנו קונים מוצרים שאמורים לעלות גג 700, אנחנו משלמים 900. ה-200 מיליארד שקל שחסרים לנו הם אלה שאמורים היו להניע את גלגלי המשק לשמיים. עד 2007 הם עבדו בשבילנו, ולכן הם דחפו אותנו מ-49% מארצות הברית ל-52, ל-55, ל-58, ל-62, ואם לא היו לוקחים לנו אותם, הם היו מביאים אותנו גם ל-70 ול-80. עכשיו רק שתבינו, 200 מיליארד שקל זה בשנה כל שנה. המלחמה עלתה בין 100 ל-150. אני מדבר איתכם על 200 בשנה. אז לאן הם הלכו? נכון? אני הבנתי. השאלה היא מתי הבנת? או, יפה מאוד. אתה מקדים את השקף הבא? מה, אתה ממהר? יש לנו עד אחת. הורגים את העצמאים. המדיניות הכלכלית בישראל נוקטת ב5 כלים מעוותים את המשק, שהתוצאה שלהם זה ששני מנועי הצמיחה הכי חשובים שלנו לא מסוגלים לצמוח. מנוע אחד, דיבר פה ידידנו, העסקים הקטנים. רומסים את העסקים הקטנים במיסוי פסיכי. למשל, מה הכוונה עכשיו להעלות את המע"מ ל-18%? מי ישלם את זה? אתה תשלם את זה. כי אתה לא תוכל לגבות את זה מהלקוח. עסקים קטנים, רובם גובים את ההכנסה שלהם לא מעסק אחר, אלא מצרכן. הצרכן לא מתקזז על המע"מ. אז ברגע שאתם מעלים את המע"מ, הוא ואתם אוכלים אותם. זו רק דוגמה, כמובן, תכף אני אפרט. אז העסקים הקטנים שנרמסים פה עד דק. והדבר השני, אגב, אמרתי לכם שקצב ייצור מקומות העבודה בשנים שלי הוכפל. לא, אל תפריע לי, חבר'ה. מי הכפיל את המקומות העבודה? אני לא עשיתי אף מקום עבודה. העצמאים והעסקים הקטנים הם אלה שייצרו עוד 50,000, נוסף על ה-50,000 שייצר המשק באופן סדיר. אז נכון, הנה, נדבר על זה. אז מנוע אחד שרומסים אותו זה העסקים הקטנים, ומנוע שני זה הצרכנים. דרך זה שמדכאים להם את הרצון לחיות. עכשיו, מה הם הכלים שבו רומסים את העסקים הקטנים ואת הצרכנים? הכלי הראשון זה מערכת מס מעוותת. פשוט מעוותת. במה היא מעוותת? היא מעוותת ב3 פרמטרים. בשנים שבהם צמחנו כמו משוגעים, זה שנים שבהם צמצמנו את העיוותים האלה. צמצמנו את העיוותים האלה. זה קרה ב-2003 בתקופתי, זה קרה ב-85 בתוכנית העיצוב של המשק. הפשיטת רגל של הממשלה הכריחה אותם להעביר את המפתחות למשוגעים כמוני. ומה הם עשו? צמצמו את העיוותים במערכת המס. אז עיוות ראשון זה היחס שבין מיסים עקיפים, כמו מע"מ, מכסים, ארנונה, מס על הדלק, מס על האמו, מס על האוויר, בין המיסים העקיפים למיסים הישירים. היחס הזה בישראל הוא הכי גבוה במערב. ומה הוא עושה? המיסים העקיפים, יש להם 2 בעיות. בעיה ראשונה, הם חלים בצורה לא פרופורציונלית על האזרחים. למה אני מתכוון? אם אני מרוויח 5,000 שקל, אני מוציא את כל ה-5,000 שקל. אז אני משלם 17% מע"מ על כל ה-5. אם אתה מרוויח 50, אתה לא מוציא 50, אתה מוציא 30. אז אתה מוציא 17% על 60%. זאת אומרת שהמיסוי האפקטיבי, העקיף, במונחי ההכנסה הוא לא שוויוני.
עכשיו שימו לב, אני לא קומוניסט, זה לא בא מרווחה. אני הבנתי, אבל אני מנסה להסביר לחברים. אחי, תן לי להסביר, יש לי 40 דקות. אז, העניין הוא לא רווחה. גם רווחה זה חשוב, גם צדק זה חשוב. העניין הוא שככל שאדם עני יותר, הנטייה שלו לצרוך מתוך תוספת ההכנסה גבוהה יותר. או במילים פשוטות, מנוע הביקושים שלו חזק יותר. כשאתה מטיל מיסים עקיפים גבוהים מדי, אתה בעצם מייצר דיכוי מיוחד לאנשים עם ההכנסה הנמוכה, שהם, יש להם מנוע ביקושים גדול. ולכן אתה מרסק את מנוע הביקושים. חבר'ה, מה זה? מה? הם משלמים, אבל באופן לא פרופורציונלי עם העם. וגם במערב, עם כל הכבוד, אנשים עם הכנסה כזאת לא משלמים מס הכנסה. אבל גם במערב לא משלמים. למה? אז הוא משלם דרך המע"מ והמס על הדלק והארנונה, אבל הוא משלם לא פרופורציונלי. ביחס למערב, עוד פעם, תשימו לב, זה לא עניין של ויכוח אידיאולוגי. השאלה מה מניע יותר טוב את המכונית. זו השאלה. כשאתה רואה כאשר שיעור המס העקיף מתוך ההכנסות הממשלה עם מיסים עולה, חבר'ה, אני לא יכול ככה, עולה, מעבר למה שמקובל במערב, הצמיחה פשוט נחלשת וכולנו סופגים. זו הנקודה. ב-2003 וב-85 צמצמנו את העיוות הזה, וכתוצאה מכך שחררנו מנוע ביקושי, מנוע צמיחה אדיר. זה העיוות הראשון. העיוות השני זה שהמיסים הישירים לא מתחלקים בצורה הוגנת בין הקטנים לחברות הגדולות. אם אני הייתי מביא לכם את פקודת מס הכנסה בספר, היום אף אחד כבר לא מסתכל על הספר, הולכים לאינטרנט, אז מפספסים את זה. אתם יודעים מה העובי של פקודת מס הכנסה? דבר כזה. אלפי עמודים. עכשיו, תעשו בשביל הספורט, תחפשו עמודים שרלוונטיים לעסקים קטנים. מתוך האלפי העמודים האלה, אם תמצאו 2 עמודים, אתם מקבלים מה שאתה רוצה. אז למה כל אלפי העמודים האלה? הטבות מס שונות ומשונות לחברות הגדולות. ואז המס האפקטיבי שהן משלמות נמוך מאוד, והמס האפקטיבי שהם משלמים מהעסקים הקטנים גבוה מאוד. עכשיו, שוב פעם, זה לא עניין אידיאולוגי. זה עניין של איזה תמהיל מביא אותנו לצמיחה יותר מהירה. והתמהיל הזה לא עובד. הוא לא עובד בשום מקום. ומה אנחנו רואים? שהפער בין המיסוי האפקטיבי של עסקים גדולים לעסקים קטנים הוא הכי גבוה במערב, וכל פעם אנחנו מרחיבים אותו, הצמיחה נחלשת. מצמצמים את הפער, הצמיחה מתחזקת. שני העיוותים האלה הם בעייתיים מאוד. והעיוות השלישי זה כמובן התזזיתיות של הפקודה. כל הזמן מוסיפים הטבות, מורידים הטבות, מחליפים הטבות, מוסיפים הטבות, משנים את מערכת המיסוי. אי אפשר לבנות תוכנית עסקית ולהאמין בסביבת המיסוי שיהיה לך. האי-ודאות שהם מייצרים היא פסיכית, ואי-ודאות זה החסם הכי גדול. על מי? על העסקים הקטנים, כי הגדולים ממילא משלמים מעט, זה לא משנה להם. אבל העסקים קטנים, מי שרוצה להקים מסעדה, רוצה לפתוח סוכנות ביטוח, לא משנה מה הוא רוצה לעשות, אין לו מושג מה המס שהוא ישלם בשנה הבאה. זה אי-ודאות. וככל שהיא הוודאות עולה, כמות העסקים הקטנים החדשים יורדת, וזה מנוע צמיחה. אז זה מערכת המס. הלאה, מערכת המחירים. כן. המדינה לא רואה בזה מנוע צמיחה, היא רואה בגדולים מנוע צמיחה, בהייטק. זה מעדיפה להשקיע בהם, לתת להם הטבות ולא לקטנים. אוקיי, אבל אדם שפוי היה אומר, רגע, הגענו כבר לשיעור C של עובדי הייטק בתוצר. אז, נכון. אם אנחנו בשיעור C של הייטק בתוצר, איך זה לא הביא אותנו להכנסות C? כי כנראה זה לא עובד, זה לא מספיק טוב. אני לא נגד הייטק, אבל זה לא מספיק טוב. זה לא סוחב את העגלה. הלאה. אז מערכת המחירים, חברים.
מה שיש לנו בישראל זה בית כלא. אנחנו נמצאים בבית כלא שבו אנחנו הקורבנות, ושחררו את העריות שיטרפו אותנו ואי אפשר לצאת. אי אפשר לצאת, אי אפשר להיכנס. למה אני מתכוון? אחד, חומות של מכס שיותר גבוהות מתברר מהחומות שהיו סביב עזה. והם עבדו. אי אפשר להיכנס. המכסים חוסמים. עכשיו, לפעמים סטודנטים שואלים אותי, אבל רגע, הממשלה צריכה כסף, בשביל זה מטילים מכסים. באמת? אתה יודע מה הכנסות הממשלה ממכסים על מזון למשל? כלום. למה כלום? כי המכס כל כך גבוה כדי שלא יביאו. המכס לא נועד להכנסות הממשלה ממיסים. המכס נועד כדי לחסום את היבוא ולהגן על התנובה והקוקה קולה והשטראוסים וכל יתר הגזלנים האלה. זו בעיה ראשונה, מכסים. בעיה שנייה, מכסות יבוא. יש מוצרים שאפילו אם תוריד את המכס, אי אפשר להביא. כי אומרים לך מכסה, אתה יכול להביא 100 קילו דבש, זהו. מי יביא? כמויות קטנות, מי יביא? וגם משנים לך את זה כל 5 דקות, כדי שאם בכל זאת החלטת להקים איזה מערך ייצור, מערך יבוא, טק, יורידו לך את זה. שתזרוק את הכסף לפח ותבין שאסור להתחרות פה. אז המכסות יבוא זה הדבר השני. הדבר השלישי זה בעלויות צולבות. לא, אחותי, את לא אמיתית. את לא אמיתית. תגידי, את חיה פה? עוד לא הבנת שזה ארץ של שודים? זה מדינה של גנבים, עוד לא הבנת? אבל את שואלת שאלה לא טובה. הוא הקדים אותי ב-40 שניות לשקף הבא, את מקדימה ב5 דקות. אני אגיע לזה. רגע, אני אומר מה הפתרון? לבטל את המכסים. אם אני אומר המכסים, לא, אני צריך לבטל. לבטל את המכסים, לבטל את שר האוצר וראש הממשלה. הלאה, חברים. אז הדבר השלישי זה בעלויות צולבות. בעלויות צולבות. בעלויות צולבות. למה אני מתכוון? כשאתה הולך לסופר בגרמניה, או בשוודיה, או בהולנד, לא משנה, או בארצות הברית, אתה רוצה לקנות נניח משחת שיניים. אתה נכנס, אתה רואה 4 משחות שיניים. עכשיו אתה מסתכל, מי ייצר? אחד מטורקיה, אחד מהונולולו. מי היבואן? משחת שיניים, יבואן א'. משחת שיניים שנייה, יבואן ב'. משחת שיניים שלישית, יבואן ג'. אתה הולך לישראל, משחת שיניים א', יבואן א'. משחת שיניים ב', יבואן א'. משחת שיניים ג', יבואן א'. מה בעצם הם עשו פה? היבואנים הבלעדיים השתלטו על היבוא של כמה יצרנים בינלאומיים, שבעולם הם מתחרים זה בזה, אבל פה הם פועלים ביד אחת. קרטל. לזה קוראים קרטל. עכשיו, למה שהם יסכימו לזה? מכיוון שכך מתאמים מחיר למחיר יותר גבוה. ואז, אם הם מעלים מחיר, את לא יכולה לקנות משחת שיניים אחרת, כי כולם, זה מה יש, הם מעלים כולם. קל כך לתאם את המחירים. הלאה, חברים. הדבר הרביעי, עכשיו הפתרון כמובן, לאכוף את החוק, כי זה אסור. קרטל מותר להקים? לא, נכון? אז מי שנתן רישיונות יבוא לבעלויות צולבות כאלה, הוא פושע. וצריך לבטל את זה, זה הכל. לא צריך להמציא שום דבר חדש. הלאה, דבר רביעי, אתה הולך לקנות פסטה של אוסם. ואתה אומר, לא בא לי, הם מונופול, הם מושקים אותי, לא רוצה, אני רוצה מתחרה. אתה מחפש מותג אחר בסופר, אתה רואה, וואלה, הנה פסטה איטלקית, בוא נקנה. אתה מסתכל מאחורה מי היבואן אוסם. שטראוס אותו דבר. איך נתנו ליצרנים מונופוליסטים מקומיים להשתלט גם על היבוא של יצרן בינלאומי גדול שאמור להתחרות בו? ככה חסמו את התחרות. אז זה הגורם הרביעי. הלאה, נמשיך. גורם חמישי. כדי האמת שיש הרבה, אני לא אמנה את כולם, אבל דוגמה אחרונה במערכת של המחירים. באירופה יש חוק צרכני מאוד חשוב. הוא אומר את הדבר הבא, אם אתה מונופול, ורק אם אתה מונופול, אסור לך לגבות מחיר שמגלם רווח מופרז. מה זה רווח מופרז? בתי המשפט באירופה, זה חוק בכל האיחוד האירופי. בתי המשפט באירופה קבעו,
זה תשואה מסוימת על ההון שהשקעת כפונקציה של הסיכון שלקחת. יותר סיכון, יותר תשואה, פחות סיכון, פחות תשואה. ויש... ברור. לא, יש פיקוח, בטח. עלייך. הפיקוח הוא עלייך, לא עליהם. חברים, אז החוק הזה עובד מצוין. אם אתה מונופול והמחירים שלך מופרזים, רשות התחרות באה אליך, תביא את הספרים, רוצה לבדוק, ואם התשואה חורגת מהתשואה החוקית, עברת עבירה פלילית, תובעים את אמא שלך, תחזיר גם 7 שנים אחורה, ויסגרו לך את המועדון. פשוט מאוד. באירופה זה עובד פיקס. הכנסת בישראל אמרה, וואלה, אחלה חוק, בוא נביא אותו. עכשיו, לא כתבה חוק דומה. כתבה חוק שהוא תרגום מילולי מילה במילה, שלא יהיה אי הבנות. טוב, הוא לא נאכף. החוק לא נאכף. אוקיי. לא נאכף שנה, לא נאכף שנתיים, לא נאכף 5, לא נאכף 10. בסוף אנשים כמוני נמאס להם, ואני וכמה חברים אמרנו, נבזה את רשות התחרות. סליחה, הם לא אמרו שהם לא אכפו. הם אמרו, פשוט, בדקנו, אין עבירות על החוק. אין פה גזלנים, אין. בקיצור ולעניין, אני וכמה חברים התארגנו, השקענו לא מעט כסף מכספנו הפרטי, ואמרנו, נגיש תביעה ייצוגית נגד כמה מונופולים. עכשיו שימו לב, זה מסובך רצח. למה זה מסובך רצח? כי לפי החוק אתה צריך להוכיח שהם הרוויחו מהמוצר, לא הרווח של כל החברה, מהמוצר הספציפי. אז בשביל להרוויח מהמוצר הספציפי, אני צריך לדעת כמה הון הושקע במוצר הספציפי. זה לא מספיק לדעת מה ההון של הפירמה. כמה מההון של הפירמה הושקע במוצר הספציפי. איך יודעים כשכל המונופולים חברות פרטיות ולא ציבוריות? זה בכלל קשה. קשה. אחרי כמה שנים שאנחנו חופרים, שנים, אגב, כל הנתונים נמצאים ברשות התחרות, הם לא צריכים להתאמץ. אז שלא שלחנו כמה אחרים, לא משנה. אם הצלחנו למצוא את הנתונים המתאימים לקומץ של מוצרים. עכשיו, זה לא אכפת לנו שזה קומץ, כי מה רצינו להראות? רצינו להראות שרשות התחרות מוכרת אותנו, זה מה שרצינו להראות. כי הנתונים היו מול הפרצוף שלהם, אז איך הם לא ראו? והם טענו שבדקו ואין כלום. אז מצאנו נתונים על ההון שהושקע בשמנת מתוקה של תנובה, בגבינה 5%, בקוטג' ובקוקה קולה. הגשנו תביעות, אני הייתי כאילו התובע שמימן בשמנת ובגבינה, חבר שלי לקח את הקוטג' וחבר אחר שלנו לקח את הקוקה קולה. סתם. עכשיו הגשנו תביעה ייצוגית והראינו שהרווח מהמוצרים האלה הוא בין פי 2 לבין פי 4 ממה שלא חוקי כבר באירופה. פי 2 עד פי 4, תלוי באיזה שנה. ואמרנו שרשות התחרות פישלה. זה מה שאמרנו. אוקיי. קודם כל גוררים אותנו 7 שנים במשפט. כל דיון עוד שנה, פחות שנה, זה, ובבטלים ברגע האחרון. ובתי המשפט משתפים עם זה פעולה. אחרי 7, למה אני אומר 7? סליחה, הגשנו את זה ב-2014, אני מדבר איתכם על 22, 8 שנים. אחרי 8 שנים נגמר, אי אפשר למרוח את זה כבר. ויש החלטות קודם כל בראיות, עובדתית. בתי המשפט נאלצו להודות שקודם כל עובדתית אנחנו צודקים. הרווח הוא בין פי 2 לבין פי 4 ממה שאסור באירופה. עכשיו, האם זה לא חוקי? מיד! פונים לא אחרים מהיועץ המשפטי לממשלה וראשת רשות התחרות בחוות דעת לבית המשפט העליון במסגרת של אחת מהתביעות האלה. באופן קונקרטי זה הייתה התביעה של קוקה קולה. שימו לב טוב טוב, קוקה קולה, סמנכ"ל הרגולציה של קוקה קולה, הוא יושב ראש ערוץ 12, בסדר? והם מזמינים חוות דעת מהיועץ המשפטי לממשלה ומרשות התחרות שפונה לבית המשפט העליון ואומרת שהחוק הזה הוא חוק מטומטם. החוק הזה שאוסר מחירים מופרזים שהבאנו אותם מאירופה הוא חוק מטומטם. בארצות הברית יש חוק אחר שאומר לא מתערבים. ולכן אנחנו חושבים שהחוק האמריקאי הוא יותר טוב מהחוק הישראלי. בעיה קטנה, החוק האמריקאי באמריקה, החוק הישראלי זה בישראל.
עכשיו, אי אפשר להגיד שהוא חוק בלתי סביר, כי הוא בכל האיחוד האירופי. אי אפשר להגיד שהוא תהליך לא תקין של חקיקה, כי זה כבר מעשרות שנים. אי אפשר להגיד שום דבר. אז מה אומרים? אז אי אפשר לבטל את החוק מאיזה נימה של בלתי סביר, בלתי זה, בלתי אמו. אז אמרו, לא, אנחנו נפרש את החוק. וזה מה שהיועץ המשפטי לממשלה המליץ להם. המליץ להם לקבוע מבחנים, שרק אם יעברו את המבחנים, אפשר יהיה לאכוף את החוק. מה המבחנים לדעתכם? שאם הרווחיות הבלתי סבירה תנקר את העין של השופטים. רק אז אפשר להתחיל לבחון את המבחנים השונים. עכשיו, מה זה תנקר את העין? לא, יש תביעות, קוטג', קוקה קולה והגבינה, בין פי 2 לפי 4, ישר השופטים החליטו שזה לא מנקר את העין. פי 4 לא מנקר את העיניים. עכשיו, החבר'ה... חד משמעית. עכשיו, זה רק המבחן הראשוני. יש עוד. זה הראשוני. זה לא עוד. עכשיו, שימו לב לעוד דבר. שימו לב לעוד דבר. שני דברים מעניינים. הדבר המעניין הראשון, שחוות הדעת הזאת הוגשה לבית המשפט העליון ב-22. זאת אומרת, בזמן הממשלה הקודמת. אבל הדיון וההכרעה היו כבר ב-23, בזמן הממשלה הנוכחית. מהשנייה הראשונה שהממשלה הנוכחית קמה, כמובן גם לפני כן, אני צורח מתחת לכל עץ, תמשכו את החוות דעת, אתם ממשלה חדשה, יש לכם אג'נדה אחרת, תמשכו את החוות דעת, תגידו, אנחנו לא חושבים ככה. לא, זה כבר אחרת, היא השתנתה גם כן. וגם הרשות התחרות השתנתה, הכל משתנה כדי להשאיר הכל אותו דבר. חבר'ה, זו מדיניות ששותפות כל הממשלות וכל הפקידות, והחוק בוטל. עכשיו, מה הדבר השני שמעניין בהקשר הזה? כמה זמן יש לי עוד? טוב, נסיים בזה. מה הדבר השני שמעניין בהקשר הזה? בדיון שדנו בבית המשפט העליון, נציגי היועץ המשפטי לממשלה והפרקליטות, ומהצד השני החבר'ה שלי, ורבים מול השופטים. החבר'ה שלי אומרים, מה זאת אומרת החוק בארצות הברית אחרת? מה זה מעניין אותי החוק בארצות הברית? יש חוק בישראל, אתם לא יכולים להחליט שאתם מבטלים חוק שהכנסת קבעה, כי בארצות הברית זה אחרת. אז מה אם זה אחרת? תלכו לארצות הברית. ומתחילים לריב. ואז אומרים, מנקר את העין. מה זה מנקר את העין? ואז הנציגה של הנציגה של משרד המשפטים אומרת, למשל רולקס. רולקס, למשל, זה מחיר שברור שהוא מנקר את העין. אז החבר'ה שלי אומרים, תגיד לי, מה אתם צוחקים עליי? רולקס זה לא מונופול. ובית, מה זה מעניין אותי המחיר של רולקס? אנשים הולכים פה עם רולקס, אנחנו מדברים על גבינה, מדברים על מוצרים הכי בסיסיים. מה זה רלוונטי? טוב, אז זה התבלבלה. תקשיבו טוב. פונה, אתם יודעים איך זה הולך בבית משפט? יש דוכן לכל צד. ומאחוריו יושבים העורכי דין והנציגים וכן הלאה. היא פונה לדוכן שלה, נציגה של היועץ המשפטי לממשלה שמעידה בבג"ץ, בבית המשפט העליון. פונה ואומרת, מה לעשות? עכשיו, בשורה השלישית, אם החבר שלי לא היה רואה את זה בעיניים, אני לא הייתי מאמין. יושב הסמנכ"ל של קוקה קולה, סמנכ"ל הרגולציה, עכשיו שימו לב, הדיון הוא על תביעה ייצוגית נגד קוקה קולה, לא על משהו אחר. יושב הסמנכ"ל של קוקה קולה, יושב ראש 12, כן? כותב פתק. מעביר את זה לנציגת רשות התחרות. היא מסתכלת בפתק, אני לא יודע מה כתוב בפתק, אולי ציור. מסתכלת בפתק, מעבירה לנציגת היועץ המשפטי לממשלה. בשורה הראשונה. היא מסתכלת בפתק, נותנת את זה לנציגה שמדברת מול השופטים. היא קוראת, ואז היא באה ואומרת, כן, יש לי תשובה על הרולקס, ואז מבלבל את המוח משהו. עכשיו אני שואל אתכם ברצינות, באיזה מדינת חוק יש תביעה ייצוגית נגד מונופול, והנתבע כותב פתקים למשרד המשפטים בישראל שמקריאים ממנו. עכשיו אני לא יודע, אולי ציור, אולי זה היה רק ציור, אולי סמיילי, אני לא יודע מה היה שם, אין לי הוכחה. אבל אני שואל אתכם ברצינות, אם היו תובעים אתכם, אתם יכלתם באמצע דיון משפטי כזה להעביר לפרקליטות פתק של סמיילי? זו מדינה של גנבים. גנבים. והגיע הזמן שכולנו נתעורר. תודה רבה.